במאי הפרסמות רון אסולין החליט לפתוח את ביתו לטובת מסיבת סילבסטר מושקעת. האורחים קיבלו הנחיה ברורה להתחפש לשדים ופיות. מי שלא הגיע בלבוש המתאים נדרש במקום לעלות על קרניים, כנפיים או לפחות כובע כדי להשתלב. העיתונאי אדם שוב הגיע כדי לברוח מהשדים שלו אחרי פרשת האונס. שני האורחים מחול, המפיק ביל צ'רטוף, המפיק של רוקי, ויתר על סילבסטר עם סילבסטר סטלון לטובת המסיבה בארץ. ועוד פנים מפתיעות, השחקן הבריטי דקסטר פלצ'ר מלוק סטוק ושני קנים מעשנים, כוכב הסדרה מלון בבילון. Because you've got a pretty face and some smart patty or something. פלצ'ר מבקר בארץ עם אשתו ומספר בשמחה שהמסיבות בלונדון הרבה פחות טובות מאלה של תל אביב. This is a fantastic party. First of all, this is the best party I've been to in a long time. Everyone's very beautiful and exciting and glamorous and I'm having a wonderful time.